אנחנו נעשה פיפ כשיהיה את הקטע של עופרה. אפשר לשחק עם זה, לעשות עם זה פוקוס? לא ידעתי. לא ידעתי. מה את רוצה שאני אגיד? אנחנו מדברים עכשיו עם עופרה. אני עופרה. שלום עופרה. עופרה, מה את רוצה לספר לנו? די, אני לא יכולה עם כל המצלמות האלה, תלכו מפה. די. שלום וברכה. שמי אלפא. אלפא. אני לא מציגה. אלפא. עד כאן. אלפא. בוא נספור. אלפא. 2. אלפא. ומה הכינוי שלך? אלפא. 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 אוקיי, יאללה, עידו. אלפא. יו, הילרי, יו. זה היה עידו. לא, אני יותר בקטע כאילו שהניקניים שלי הוא הילרי עכשיו. אמרתי את שלי כבר ולא אגיד יותר. ולא אגיד יותר. לא אוסיף יותר. לא יוסיף יותר. לא אדבר על דברים שלא צריך לדבר עליהם. לא לדבר דברים שלא צריך לדבר עליהם. זה היה עידו. הילרי. עידו הילרי. אפל. green apple. bad apple. bad apple. בובה. רגע, ברק. לא, הייתי בכל הקליפים. נכון. אוקיי, אז תגיד את זה. אני ילד ביישן, אני לא מעוניין. ברק ילד פיישן ולא מעוניין. חוץ מזה שברק היה בכל הקליפים. נכון? תספר לנו ברק. הייתי בכל הקליפים. נכון? אולי גם זה מגיע. כמה דקות וכבר כן, אבל זה ככה. זאת עירית. עירית. מבקשת, קודם כל תתייצבי. בית אני מבקשת בלי זווית של האף, תודה. גימל אני מבקשת שתסתכל גם מפה הבוסטנית. ולסיום. לא, לפני הסיום, סליחה. רגע, שנייה, אני חייב. רגע, אני צריכה אפקטים. אוקיי, יש? כן. קוראים לי סנונית. ומה הכינוי שלך? ואני חצי סינית. וחוץ מזה? גם החצי השני. עוד משהו לסיום? כולם לכיתה מיד. זה המורה שלנו.